אחיי ורעיי, קהל קדוש, בני הישיבה, פשוט ראש הישיבה, שליטה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, חשובה מאוד. סוגיה באנטישמיות. סוגיה חשובה שיש לה הרבה מאוד השלכות על החיים שלכם, ממש. מישהו העיר לי את זה והייתה לי הפתעה, ואני גם אגיד לכם את ההערה הזאת, ותגידו לי אתם אם זה הפתעה ואם לא, וממילא, מה התועלת הנגזרת ממנה. מתי יש יותר אנטישמיות? כשעם ישראל מנצח וחזק כמו עכשיו, והוא מכה את אויביו, או כאשר הוא חלש. מה אתה אומר? חלש. הוכחה, אחר כך נשמור לך את זה. ומי שאומר חזק פה? מי שאומר חזק, מי שאומר חזק יש לו הוכחה, ומי שאומר חזק יש לו הוכחה, עכשיו אנחנו חזקים, נכון? ומכים את אויבינו, והנה אנטישמיות התפרצת באירופה, תמיד יהיה. אז לא, אתה אומר לא קשור חלש חזק. עכשיו מתוך קינה. מה זה משנה? מחפשים סיבה למסיבה. עכשיו זה מתוך קינה. נקה באויבים שלנו, הם זה לא נקה, הם יגידו טוב. השאלה... זה בסדר, זה בסדר. אני אומר במציאות, השאלה היא השאלה הזאת. לא, כי זה שאלה, אם כדאי להיות חלש, כדאי להיות חזק או חלש. אתה אומר כשהוא חזק, אתה אומר כשהוא חלש. כשהוא חזק זה רק מתוך קנאה. כשהוא חזק זה מתוך... כשהוא חזק מתוך קנאה, כשהוא חלש מתוך שנאה. אבל מה נעשה עם עשיו שונא ליעקב? עשיו שונא ליעקב, נכון, יש. זה לא תמיד רק בזה. זה חלק תקופה או שזה רק תמיד, זה נתון? זה תקופה, אבל זה תלוי תקופה שנתנועה למציאות. אתן לכם, יש פסוק אומר, גם לרעהו ישנה רש, ואוהבי עשיר, רבים. אנשים אוהבים את העשירים, והרשים העניים, גם לרעהו ישנה רש. זה פסוק ב... משלי פרק י' וגם בפרק י' יש פסוק כזה שאומר כל אחר רש שנאו אף כי מרעהו רחוק ממנו לעומת זאת רבים יחלו פני נדיב. אומר שלמה המלך בחוכמתו הכלל הוא הפוך, ככל שאתה יותר חזק ויותר עשיר יש לך יותר אוהבים, ויש לזה הוכחה מאוד מעניינת שאנשים לא מכירים אותה כל כך. אבל ממתי ארצות הברית החלה להיות ידידה של ישראל? אנשים לא יודעים שאחרי מלחמת ששת הימים חל שינוי ביחס של ארצות הברית לישראל. עד ששת הימים ארצות הברית לא הסכימה למכור לישראל נשק. כלום. לא מטוסים, לא פגזים, לא שום דבר. לא רוצים להיות מעורבים במקום שיש בו סכסוך. אני יודע שזה מוזר, כי אנשים אומרים, מה, ארצות הברית, זה ידידתנו הגדולה שמעבר לים. ובכן, ידידתנו הגדולה שמעבר לים, החל להיות ידידתנו הגדולה אחרי שניצחנו. אוהבי עשיר, רבים. עד אז לא. מתי הצרפתים בעטו בנו וזנחו את הברית שהייתה להם איתנו? כשמגיע נאצר, כן, שהיה שונא ישראל, נשיא מצרים, הוא מאיים על עם ישראל, הוא פולש למדבר סיני, שהיה שטח מפורז, ואז הצרפתים ביטלו את כל הסכמי הנשק שהיה להם איתנו. ביטלו הכל. אנחנו לא רוצים להתערב באזור סכסוך, וישראל נשארה באותה תקופה קרחת מכאן ומכאן. אף אחד לא הסכים עם כל הנשק. לא האמריקאים, לא הצרפתים. למה הוא לא הסכים? הוא ראה אותנו חלשים. אמר, מה אני צריך להיות חבר של חלשים? עדיף להיות החבר של המנצחים. ואז הוא הפר את הברית איתנו והתחבר עם הערבים. זה היה שארל דה גול, המנהיג הדגול. כן? שארל דה גול. הכלל שאומר אותו שלמה המלך הוא נכון גם היום. אנחנו עושים, אנשים זוכרים את ההפגנות שיש עכשיו, של
רצח עם וג'נוסייד ופלסטין. אבל ההפגנות האלה התחילו לא כשעם ישראל נכנס לתמרון. להם שהתחיל להכניס, להחזיר שוק על ירך נגד אויביו. אלא הם התחילו מיד אחרי הטבח בשמחת תורה. כשאנחנו נראינו מאוד חלשים ומוקים, אז קמו כל האנטישמים, התחילו להפגין באוניברסיטאות, לגרש את היהודים, וכל הסיסמאות שלהם, והכחישו את הטבח, אמרו, לא היה טבח בכלל, מה פתאום, לא היה טבח. וכל מיני סיסמאות כאלה, זה לקח איזה שבועיים ויותר, בין שמחת תורה לבין תחילת התמרון, מה שנקרא, דיינו, מה זה תמרון? מלחמה, כן? לקח שבועיים ויותר, עד שעם ישראל התארגן לקראת הכניסה לתוך עזה, ועד שהתחיל לרסק את עזה. הכלל הוא, ככל שאתה יותר חזק, יש לך יותר אוהבים. ככל שאתה יותר חלש, יש לך יותר שונאים. כך אומר שלמה המלך פעמיים, במשלי גם פרק י' גם פרק י' תזכרו את הכלל הזה. זאת אומרת, עדיף אם אתה רוצה לעשות קידוש השם בעולם, עדיף לך להיות חזק או חלש? חזק. לא שומע? חזק. עוד פעם? חזק. חזק. עדיף לך להיות חזק. ויש לנו גם הוכחה לדבר הזה, מפרשיות השבוע. איזה הוכחה יש לנו? אחת היא דוגמה של מלחמת אברהם אבינו בארבעת המלאכים. אברהם רודף אחרי ארבעת המלאכים. ארבעת המלאכים זה מה? זה ארבעה מלאכים, כל אחד מלך מדינה. נגיד, בשונה מלך סדום, שזה מלך עיר, או מלך עמורה וכו', אדמה וצבעים, שכל אחד זה מלך עיר, שם מדובר במלך שנער, מלך אלם, אלה מדינות, כן? מלכי מדינות, זאת אומרת, מלכים חזקים מאוד. שארבעתם חוברים זה לזה, זה למעשה ארבעת המעצמות, כן? קוורטט. זה ארבעת המעצמות שמחליטות לשלוט על העולם. ולנצל אותו, לשעבד אותו, כמו שמנצלים את סדום ועמורה, לא אכפת להם שסדום ועמורה רשעים. זה לא מעניין אותם. הם רוצים מיסים. הם רוצים לחיות טוב, והם רוצים לשעבד את כל העולם, ולקחו גם את הענקים, וגם את החורי, וגם את האמורי, לא משנה, לא אכפת להם. טוב, רע, העיקר שישלם מס. כמו שהיו האימפריות האחרות בעולם, כן? וכשאברהם מכה את ארבעת המלכים, ומכה למעשה את המעצמות הגדולות של פעם, ומצליח להכות אותם, הוא חוזר, ונאספו כולם אל עמק שווה ועמק המלך. חכמינו אמרו, איפה זה עמק שווה ועמק המלך? איפה זה עמק שווה ועמק המלך? ארבע שמות נקראו לו, עמק הסידים, עמק סוכות, עמק שווה, עמק המלך. זאת אומרת, בסדום ועמורה, הושבו כולם ואמרו לאברהם, אתה ומלכנו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, נשיא וקצין תהיה עלינו. זאת אומרת, מתוך התוקף של אברהם, מתוך החוזקה של אברהם, מצטרפים אליו. לא מתוך החולשה שלו. כשאברהם היה נחמד ועושה חסד, כולם אמרו, יאללה, כל הכבוד לאברהם, עושה חסד, מצוין, ניתן לו מדליה, ניתן לו אפילו כוכבית. כאילו, מה? זה לא יצר את קידוש השם הגדול? אבל קידוש השם הגדול היה כאשר אברהם מנצח את ארבעת המלאכים. אז אני אבאת לכם דוגמה אחת, אתם מוזמנים בזאת להביא עוד דוגמאות. שניצחון מביא קידוש השם. וכישלון מביא חילול השם. יעקב שמכה את... דוד וגוליית. איפה רואים קידוש השם? נכון, חירף מערכות אלוקים חיים. אבל יש לנו, אבל... דברים יותר מובהקים, שאתה רואה ממש קידוש השם מובהק בעולם מתוקף הניצחון, שאתה מכה את אויביך. שלמה המלך, עוצמת שלמה, הביאה קידוש השם, כל העולם נוהר לכיוון שלמה, בגלל האושר של שלמה, בגלל ההצלחה של שלמה, כל העולם בא ללמוד את חוכמת שלמה, מרוב הצלחה ואושר, כן. כל פעם בשופטים,
ותשקוט הארץ, נכון? אנשים מפחדים. איפה יש לנו דוגמאות שאנשים מעריצים את עם ישראל בגלל שהוא מנצח? ומכה את אויביו, מה? מרדכי ואסתר? נו, מה הדוגמה מרדכי ואסתר? תפרש יותר. מה ואיך? ורבים מרמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. זאת אומרת, הניצחון הוא גורם קידוש השם. בכל מדינה... וישאו ויחיתת אלוהים על הערים של סביבותיהם. כשבני יעקב מקים את שכם, כן? כל העולם, כל העמים, רועדים מהם. ויחיתת אלוהים על הערים של סביבותיהם ולא רדפו אחרי בני יעקב. עוד דוגמה. איף? רחב, מתלהבת, מהניצחון של עם ישראל. נכון? של סיחון ואוג. מי אמר את זה? זה הקטן, זה גדול. אחרי שעם ישראל מצליח את סיחון ואוג, פתאום האויבים, כתוב, רחב הייתה הרי בשיא הטומאה, בשיא הקליפה, בשיא המקום הנמוך ביותר בעולם. נכון? ים המלח, סדום. לא רק פיזית, גם רוחנית. אבל היא מתהפכת לגמרי, להידבק בקדושה במקום להיות במקום של הטומאה. עוד דוגמה, אנחנו מתקרבים לחנוכה. אה? עוד פעם מה אמרת? חותן משה. יתרו חותן משה. יתרו שהיה כהן לכל עבודה זרה שבעולם, הוא אומר, אתה ידעתי כגדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדעו עליהם. דווקא הניצחון של עם ישראל עורר את יתרו להבין את גודלו של עם ישראל ולבוא להצטרף, וכמובן שיתרו זה סימן דרך גם לרות שהיא בסוף אשתו של משה, ציפורה שהיא בסוף אשתו של משה, וגם לכל העולם כולו בסוף לבוא ולנהור לעם ישראל. אבל חנוכה זה גם דוגמה, כתוב שגדול יהיה הבית הזה אחרון מן הראשון, במקום הזה ייתן כבוד. אומר רש"י, על מה נאמר? על ניצחון של מתתיהו ובניו שניצחו את היוונים. שכשאשר ניצחו מתתיהו ובניו את היוונים, כל העולם דאז, כל העולם של פעם, אמרו, וואו, איזה קידוש, איזה עם קדוש העם הזה, איזה עם מיוחד העם הזה, איזה עם טוב העם הזה. וקידוש השם שהיה בימי מתתיהו ובניו היה גדול מקידוש השם שהיה בימי שלמה המלך. גדול יהיה הבית הזה אחרון מן הראשון. היה יותר גדול. למה? כי עם ישראל מנצח את אויביו. כשעם ישראל מנצח את אויביו, יש קידוש השם עולמי. זה ברור. ולהפך להפך. כשעם ישראל נכשל לפני אויביו, יש חילול השם עולמי. הדוגמה הכי מובהקת לזה, לא רוצה לומר טובה, זה כשעם ישראל נחרב לבית המקדש, אז עולה כוחה של הקליפה, מלכות רומא הופכת להיות דגם לחיקוי לכל העולם. וכשנבוכדנצר מכה את ישראל, זה חילול השם עולמי. וכשנבוכדנצר מעמיד צלם בבקעת דורה, וכל העם צריך להשתחוות לצלם שלו. וכמו שאומר יהושע, שכשעם ישראל נופל לפני אויביו במלחמת האי, אומר יהושע, ומה תעשה לשמך הגדול? בלשון מה שמשה רבנו אומר, למה יאמרו הגויים, עיין האלוהים? גם דוד המלך אומר את זה, גם יואל אומר את זה, כן? יהושע אומר, אני אקרא את הפסוק הזה,
וישמעו, אומר יהושע, אחרי שהם נכשלו בעי, וישמעו הכנעני, וכל יושבי הארץ, שנכשלנו, אז מה יקרה? קיבלו אומץ, קיבלו מוטיבציה לתקוף אותנו, ונסבו עלינו והכריתו את שמנו מן הארץ. ומה תעשה לשמך הגדול? וברגע שאנחנו נכשלים במלחמה, הכישלון הזה גורם לכך שאויבים אחרים באים לאכול אותנו יותר מהר, ולבלוע אותנו, ונסבו עלינו כל יושבי הארץ, והכריתו את שמנו מן הארץ. זאת אומרת, כאשר עם ישראל נכשל, האויבים שלו מקבלים מוטיבציה יותר גדולה להילחם בנו. כשעם ישראל מנצח, אז נכון שיש כאלה שזה מעורר אותם להילחם, אבל באופן כללי, הקליפה מורידה את ראשה. הדבר הזה צריך להיות ברור לכולנו. המלך. המלך למשל, מה הדוגמה של המלך? נכון, זה בדיוק הסיפור של עמלק. עמלק רוצה לשבור את המחסום הפחד שיש מול עם ישראל אחרי יציאת מצרים וקריעת ים סוף. אז הוא בא להילחם בעם ישראל, לא בגלל שהוא יודע שהוא ינצח, אלא כדי לשבור את השם שיצא לנו, כאילו אנחנו עם בלתי מנוצח. ואז נסע בו עלינו והכריתו את שמך, ישמנו מן הארץ. זאת אומרת, במילים אחרות, יש מצווה גדולה לנצח. כי הניצחון עושה קידוש השם. ויש אבון גדול להיכשל, שהכישלון עושה חילול השם. כן? וככל שאנחנו יותר מנצחים, יותר ויותר אומות מהעולם באים ומנסים להתדבק על דלתנו. וזה מה שאנחנו צריכים כעת לעשות. זאת אומרת, ככל שאנחנו יותר מנצחים, אנחנו מנצחים עכשיו, ברוך השם, אני צריך להבין שקורה עכשיו תהליך בעולם, שאתם לא רואים אותו. אבל תהליך גדול בעולם שאנשים אומרים, אז בואו נהיה טובים. אז בואו נצטרף אליהם. אז אולי יש משהו באלוקים שלהם. אולי יש משהו בתורה שלהם. הנה ההצלחה שלהם, היא גורמת לאנשים יותר להצטרף. הוכחה לדבר הזה. אחרי השואה, היו רחמים על עם ישראל. החלש והמסכן והמרוסק, נכון? ריחמו עלינו, כי אנחנו מסכנים. ומתוך רחמים, אז נתנו לנו אחרי כ"ט בנובמבר את הרשות להקים מדינה. אבל כשעם ישראל התחזק, אז הרחמים כבר הלכו, אבל לא היה מספיק חוזק. וזו הייתה תקופה הכי מסוכנת, שכבר רחמים אין, אבל לא היינו מספיק חזקים. אחר כך, נהיה יותר חזקים. באיזה שלב עם ישראל היה זכה לאהדת העולם? יותר כשהוא היה חלש, יותר כשהוא היה חזק. שמעתי פעם הרצאה של נתניהו, שהיה אז ראש הממשלה, אבל לא בקדנציה הקודמת שלו. אני זוכר שהוא עמד על במת האום ואמר, דעו לכם, כשאני הייתי שגריר באום, היה 80 מדינות, היה להם הסכם יחסים דיפלומטיים עם ישראל. והיום יש 160 מדינות. זאת אומרת, למה זה קורה? כשעם ישראל התחזק, אז אוהבי השיר רבים. כשאנחנו יותר מתחזקים, יותר יש לנו אוהבים. כשאנחנו נחלשים, פחות אוהבים. אני זוכר, כשהייתי ילד, מלחמת יום כיפור, זה היה רגע של חולשה לעם ישראל, שהמצרים והסורים תקפו אותנו, הפתיעו אותנו ברגע אחד. מה הייתה התוצאה? היה גל של מדינות, בעיקר מאפריקה, שניתקו את היחסים עם ישראל. אני המסכן עכשיו, תרחם עליי. תקפו אותי, הפתיעו אותי ביום כיפור, אני לא הייתי מוכן, אז אתה צריך לעזור לי. כתוב זה הקדוש ברוך הוא, כי ניחם השם עמו ועניו ירחם. המדרש אומר, בשונה מבני אדם, שכשאדם עני בורחים ממנו, כשאדם עשיר
כולם חברים שלו, אצל הקדוש ברוך הוא זה אחרת, כן? אשכון את דקה ואת שפל רוח. הקדוש ברוך הוא דווקא עוזר לאנשים החלשים והמסכנים. יש גם תכונה כזאת, שזה בקודש, כן? אבל בנוק שבעולם זה אחר. ואז מיד אחרי שהתחילה מלחמת יום כיפור, והמצרים תקפו אותנו והיכו בנו, ואנחנו, עד שהתעוררנו, לקחנו לו זמן, בתקופה היא הרבה מדינות באפריקה ניתקו את היחסים עם ישראל. היה גל כזה. למה? כי אם אתם כאלה חלשים, אז למה שנהיה חברים שלכם? אין סיבה להיות חברים שלכם. זה מדהים, מכיוון שכששאלתי אתכם בהתחלה, לא היה לכם כל כך ברור שזה באמת ככה. אבל אם אתה מסתכל, גם התורה מלמדת אותנו שזה ככה, גם הפסוקים במשלי מלמדים אותנו שזה ככה, וגם המציאות מלמדת אותנו שזה ככה. וככל שאנחנו יותר חזקים, יותר ויותר אנשים לא רק ירצו את חברים שלנו, ינסו גם כן ללמוד ולאמץ את דרכנו, כי ככה זה מה שהיה בימי שלמה. בימי שלמה המלך, זה לא רק שאנשים אמרו, וואו, איזה עם כישרוני, מנצח וחזק וכו', אלא רבים מעמי הארץ מתייעדים. זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא עושה את, את אברהם אבינו כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. בשביל מה? מה זה רלוונטי? ונגיד שהוא היה עשיר, למה התורה מציינת את זה? למי זה בעל משמעות? למה צריך, מה המשמעות הזאת? המשמעות היא, ככל שאתה יותר עשיר, יותר אנשים מקשיבים לדבריך. ממש כך. כך כותב הרוחיים הקדוש שלה על משה רבנו, שכשמשה רבנו מדבר עם עם ישראל בתחילת ספר דברים, יש איזה פסוק שלכאורה הוא לא כל כך רלוונטי, כן? משה רבנו אומר לעם ישראל, רב לכם שבט בעם הזה, קומו, עשו לכם, ובואו הרי מורי וכל שכניו, וכל ספר דברים, ספר מוסר ברמז, נכון? ככה חכמינו מלמדים. אז כתוב כאן, אחרי עקותו את סיחון מלך האמורי, אשר יושב בחשבון, ואת אוג מלך הבשן, אשר יושב בהשתרות בעדרי. למה זה רלוונטי? אנחנו הרי יודעים, ספר במדבר, כבר למדנו שהקיעו את סיחון ואת אוג, בפת חוקת, נכון? למדנו את זה לפני כמה פרשות, אז למה התורה בתחילת ספר דברים חוזרת ומזכירה את זה? אומר אורחם הקדוש, יותר קל לקבל דברי מוסר מאדם חזק, מאדם שנצח. אחרי שמשה רבנו עיקה, הוא לא עיקה לבד, אבל הוא עיק את ה... אחרי שהוא עיקה את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, עיר חזקה, ותוג מלך הבשן אשר יושב בשטרות בעדרי, גם מלך חזק, גם עיר חזקה, וואו, האדם הזה הוא גיבור, יש לו כמה פלאפלים על הכתפיים שלו. טוב, אז נקשיב לדברי תורה שלו. כן? אני מבין, אני בכוונה אומר את זה באופן שזה נשמע קצת מצחיק, כן? אז מה זה קשור? לא, זה קשור. זה קשור. ככל שאדם יש לו יותר עוצמה, העולם יותר שומע לו. וזה מתרץ קושייה גדולה שהרבה פעמים שואלים, כן? למה בית המקדש היה מחופה זהב? מה הבית אם לא מחופה זהב? הוא כבר לא יכול להיות קדוש. מה צריך שיהיה מחופה זהב? למה כלים עשויים מזה? כתוב שהמנורה הייתה קשרה, גם אם היו עושים אותה בשיפודים של ברזל. אז למה התורה אומרת שאתה מנורת זהב? כיכר זהב תעשה אותה. אלא זה בדיוק עניין בית המקדש. בית המקדש הוא אמור לדבר לעולם. העולם מתרשם מחיצוניות. מתרשם מכוח, מתרשם מעוצמה. באמת דברי משה הם היום בליבנו, הם אין להם רלוונטיות, אם הוא ניקה את סיחון או לא ייקה את סיחון, זה חסר משמעות. מבחינתנו היום, כן? אבל לאותו דור זה היה מאוד משמעותי. מאוד משמעותי שמשה רבנו, שהוא כזה חזק וכזה גיבור, ומנצח את סיחון ואת אוג ואת השטרות ואת חשבון, והוא כשהוא מדבר, אז לדברים שלו יש משקל הרבה יותר גדול. זה אומר שבשעה הזאת שאנחנו מדברים בינינו, עכשיו פה, בבית המדרש, קורה תהליך גדול בעולם. כן? אנשים רוצים להצטרף לטוב. יש תיאור מאוד עגום שמספר שרבה אנשים שהיו נגד היטלר,
במלחמת העולם השנייה, כשראו את שורת ההצלחות שלו, ראו שהוא כובש את הסודטים ושהוא כובש את מנצח לאט לאט ומכניע את צ'מברלין וכופף אותו, וכאילו העולם, סטלין קוראת אותו ברית, והוא מתחזק, אז הרבה אנשים באירופה אמרו, וואו, אם הוא מתחזק, אז כנראה שהוא צודק, כי החזק הוא כידוע הצודק, כן? יכול להיות באירופה, כן? זה מה שחשוב. שהחזק הוא הצודק, אנחנו יודעים שזה לא תמיד נכון, כן? לא תעדר פני, שאסור לשפוט עשיר כאושרו ועני כעוניו, לא לרחם על העני ולא לרחם עליו ולא להתחנף לעשיר. ברור. אבל באירופה זה הייתה המציאות, ולכן התורה מתחשבת בנתון הזה, ואומרת, אתה עושה בקדיה שתעשה אותו הכי גבוה, כן? ניסה מגבעות, נכון, יהיה הר בית השם בראש הערים, שבית המקדש יהיה הר הכי גבוה, ירופלם, תתרומם, כן, תהיה, לא תישאר באותו מקום, האדמה שם תרעד, והר יעלה, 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 בראש הערים, וניסה מגבעות, ונערו אליו כל הגויים, ואמרו לכו ונלחם עוד, נלחם ברוחותיו, כי מציון את התורה, דבר השם ירושלים, זאת אומרת, לעוצמה, לגובה, לזהב, ליופי, לנובל תפארת, יש משמעות. יש משמעות. כי זה בסופו של דבר, גם שזה לא נראה לא אמיתי, יש לזה השפעה. השפעה, וזה עושה קידוש השם. לכן היום, כשעם ישראל מנצח ומכה את אויביו, יש לזה קידוש השם, אנשים מצטרפים אל הטוב, אומרים, וואלה, כדאי להיות טוב, כדאי להיות עם השם, כדאי לאמץ את הערכים של עם ישראל ולא לצעוק פרי פלסטין מהנהר ועד הים. הוכחה לדבר הזה. שתי הוכחות. הוכחה אחת, כבר דיברנו עליה בעבר ואני רוצה להזכיר אותה כי היא חשובה, זה קבלת הפנים שעשו לנתניהו בקונגרס לפני כמה חודשים, כולם זוכרים, שהוא עומד בשני בתי הקונגרס ומדבר. ויש שם 90% מחברי הקונגרס, ו-54 פעמים כל חברי הקונגרס עומדים ומוחאים לו כפיים. זאת אומרת, מה קרה לנציגי המעצמה הגדולה שכל כך מתלהבים ממנו? והתשובה היא, הם לא מתלהבים ממנו, הם מתלהבים מעם ישראל. שעם ישראל חזק, מנצח, מצפן, מגדלור, אורו של עולם. וזה מעורר את הטוב שבתוכם. וצריך להבין את זה. שהם היו מבולבלים. האם להאמין לאקדמיה, לפרוגרסיבים, לאלה שאמרו, תלוי בהקשר, לנשיאת הרווארד, שאמרה, לא בטוח שצריך לגנות אנטישמיות, לא בטוח שצריך לגנות גרדיפת יהודים, לא בטוח שצריך לגנות אונס, לא בטוח שצריך לגנות מי מה שבכלל היה אונס, וזה. כל מיני הצדקות לתועבה. וזה החליש מאוד שאתה שומע את האורים ותומים של ארצות הברית, קודש הקודשים, קודש הקודשים, הרווארד, הנשיאה של הרווארד, יש מישהו שיותר מוסמך ממנה לקבוע מה טוב ומה רע, מה צודק ומה לא צודק, מה כשר ומה טרף, מה טהור ומה טמא, היא המוסמכת להחליט. וכשהיא באה ואומרת, זה בסדר הטבח, אנשים התבלבלו. ואז כשעם ישראל ממכה את אויביו, אנשים מרגישים, אנחנו עם הטוב, והטוב בתוכה מתחזק. הטוב בתוכה מתחזק. ואומרים, אנחנו יחד עם עם ישראל, ואנחנו גם כן נלחם למען הטוב. וזה מה שקרה בבחירות האחרונות בארצות הברית. כשבבחירות האלה עכשיו פתאום מתעורר כל כך הרבה כוח טוב, זאת אומרת, איפה כל אלה היו עד עכשיו? איפה? כולנו יודעים, שנבין. במפלגה הדמוקרטית, 43% נגד ישראל, 35% בעד ישראל. 10% יותר לשונא ישראל. במפלגה הרפובליקנית, 80% בעד ישראל, 3% נגד ישראל. אוהבי ישראל מוחלטים, כן? ממש. למה אוהבי ישראל ניצחו?
כשבבחירות הקודמות הם לא ניצחו, הם הפסידו. כי אנחנו בניצחון שלנו, עוררנו בתוכם את הטוב שבתוכם, ואמרו, אנחנו רוצים להצטרף אל הטוב. מה? יש מה? בטח. כל הגאולה מדברת על כך שהגויים הצטרפו אל הקודש. אז זה הפוך אל הימים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, ולעובדו שכם אחד. הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. ברור. יש בתוכם הרבה אוהבי השם. יש שם הרבה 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 אוהבי ישראל. יש הרבה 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 אוהבים את הערכים של התורה. על כל הבחירות בארצות הברית על מה היו? א', כן עם ישראל, לא עם ישראל. שניים, איזה ערכים לאמץ? דיברתי השבוע עם סגן ראש המל"ל. מל"ל זה, אתם יודעים, המועצה לביטחון לאומי. אז הוא אמר דבר מעניין וחשוב מאוד. הוא אמר, דעו לכם, הניצחון של טראמפ לא בא רק בגלל הסיפור של אהבת ישראל, כי גם אנשים שיהיו שונאי ישראל, כמו קושים והיספנים וכו', או לא אוהבים של ישראל, לא ידועים כיהודי ישראל, הצביעו לו, מכיוון שהם פחדו מהפרוגרסיביות של קמלה האריס, שגבר יכול להיות אישה, ואישה יכול להיות גבר, וגבר יכול להיות חתן עם גבר, ואישה עם אישה, וסדום ועמורה הם... הטרלול הפרוגרסיבי הפחיד אותם מאוד. והם אמרו, עדיף לנו להידבק בערכי משפחה, בעינינו זה ערכי תורה, כן? עדיף לנו להידבק בערכים שאומרים שגבר זה גבר ואישה זה אישה, וגבר לא יכול להכריז על עצמו כאל אישה, כמו שאתם מכירים, מה שהיה לא מזמן באירופה. לא מכירים, לא, אני אספר לכם. לא שזה שיעור תורה, זה זמן, אני אספר לכם על אולימפיאדות, אבל זה דבר מאוד חשוב. הייתה באולימפיאדת פריז, לפני כמה חודשים, היה האירוע הכי משמעותי, שכולם יזכרו אותו, שבתחרות האגרוף לנשים, בא איזה אלג'יראי אחד, גבר, וכל דבר בעניין. נולד גבר, חי כמו גבר, ולא הצליח להצליח בתחרות הגברים. אז הוא בא ואמר, רגע, אני אישה, אני לא גבר. אני רוצה להתחרות בתחרויות הנשים. הפרוגרסיבים אומרים שכל אחד יכול להחליט מהו. אז הוא החליט שהוא אישה, והוא בא לתחרות, מול איזו איטלקיה אחת, רבע עוף. הוא בא, נתן לה אגרוף אחד, הפיל אותה. היא צועקת, זה לא פייר, זה לא צודק, מה קורה פה? שתיקו אותה, תשתיקי, מה את עושה? את מחללת את הקודש, קודש הקודשים, מה זאת אומרת? הרי קודש הקודשים שכל אחד יכול להגיד משהו. וזה היה לעיני כל העולם, כולם ראו את הטרלול הזה, כמה זה מטומטם, כמה זה טיפשי. אז מה עשו? מחקו את הסרט הזה מכל הרשתות, שאף אחד לא יראה אותו. ככה, אבל זה טרלול על טרלול. כי מה אתה מסתיר? האנשים רואים, מכל מי שראה את הקרב הזה, הבין כמה זה מטופש, כמה זה שקרי, כמה זה לא אמיתי. אבל זה הדגל הכי קדוש שלהם. כמו שהיה בסדום. מה היה בסדום? בסדום יש איזה פסוק בסדום, פשוט שבוע, מטורף. שכשבאים האורחים לסדום והמורה, נכון? אז נסבים אנשי העיר על הבית, כל העם יקצה מנער ועד זקן. מה זה כל העם יקצה? סליחה על הדוגמה. כולם, כל העם יקצה, כל סדום ועמורה, כולם עם הסטייה הזאת של משכב זכר. כולם. אין שם אחד נורמלי. אין אחד. כל העם יקצה. בא לו אותו, מציע את הבנות שלו, זה לא מעניין אותם. איך זה יכול להיות? חברה האנושית אין דבר כזה. אם יש אנשים בסטייה כזאת, זה אחוזון קטן. כל העם יקצה ככה בסטייה הזאת. התשובה היא, מיטת סדום. כולם מכירים את הסיפור של מיטת סדום, נכון? מה זה מיטת סדום? זה מיטה שמי שקצר מותחים אותו, ומי שארוך קוצצים אותו, נכון?
מה הרעיון? כולם פה יהיו אותו דבר. כולם פה יחשבו אותו דבר, כולם פה יסתפרו אותו דבר, כולם פה... הכל יהיה אותו דבר. כמו שאתם יודעים, בצפון קוריאה ככה זה ככה, ככה מתנהגים. כולם שם אותו, מי שלא אותו דבר, שולחים אותו למחנה לחינוך מחדש. ככה היה ברוסיה, כולם אותו דבר. כולם מצביעים אותו דבר. כן, כך עכשיו באיראן, כולם חייבים להיות כמו האייטולות. כולם אותו דבר. כן? מכיוון שהם החליטו שהסטיות המיניות זה הערך הכי עליון, אז כולם אותו דבר. אז כל העם מקצה. זה פשוט הזיה. אבל זה לא רק במדינות טוטליטריות. בכל המעוזי הכוח של הפרוגרסיבים, ככה זה. אם אתה מעיז לומר משפט אחד נגד מה שהם חושבים, אתה מוקצה מחמת מיוס. אין דבר כזה. אתה חייב לדקלם את כל הפוליטיקה קורקט שלהם. כן? זה המציאות, וזה מה שהיה בסדום, וזה הקלקול ש... לא רק סדום זה לא רק... סדום זה סמל. כתוב בספר צפניה שמואב כסדום ובני עמון כעמורה. וגם ישעיהו אומר, כמעט לסדום היינו כעמורה דמינו. זאת אומרת, סדום זה סגנון חשיבה, סגנון תרבות, סגנון התנהגות. כן? לא רק שזה שם, סדום זה רק, משכב זכר. סדום זה ניצול, סדום זה, זה סוג של צביעות. כן? זה לא... זה משחקים אותה צדיקים, יש להם בתי משפט. הם נותנים צדקה לכל עני, דינר שכתוב עליו את השם של התורם, כדי שיראה כאילו נותנים צדקה, וכאילו הם אנשי חסד, וכאילו הם זה. רק יש פה תחכום, שבסוף הוא לא יכול להשתמש בשטרות האלה, כי כתוב עליהם השם של התורם. והוא מת ברעב העני, ולוקחים, כל אחד לוקח את הדינר שלו חזרה, כמו שכולכם מכירים מהגמרא. זאת אומרת, יש פה איזשהו סגנון חשיב, סגנון התנהגות, מתנהגים בכאילו צדיקים, כאילו ירא שמיים, כאילו מוסריים, כאילו מערכת משפט, והכל שם עוול. כאילו צדקה, והכל עוול, באמת הכל שם מושחת. והתרבות הזאת היא חוזרת גם בימינו. וכנגד זה הצביעו כל המצביעים, רוב המצביעים, בארצות הברית. הצביעו נגד הטרלול הזה. למה זה קורה? כי כשעם ישראל מנצח, ועם ישראל מניף את דגל הטוב, ודגל האמת, ודגל היושר, והחיים מול המוות, והאור מול החושך, והצדק מול הרשע, אז גם אנשים בכל העולם פתאום רואים את זה ומשתנים מבפנים. צריך לזכור את זה. ניצחון של עם ישראל זה הבית ספר הכי טוב לקידוש השם. סיפרתי לכם פעם, קראתי פעם איזה דוח מטורף שמספר על שינויים שקורים בעולם הנוצרי. אז בגדול בעולם הנוצרי יש כנסייה קתולית, פרוטסטנטית ואבנגליסטית, נכון? קתולים הם הכי שונאי ישראל, פרוטסטנטים חצי ואבנגליסטים הכי אוהבי ישראל. כן? בכנסייה הקתולית מששת הימים ועד היום עזבו את הכנסייה מיליארד אנשים. מיליארד מאמינים נוצרים עזבו את הכנסייה הקתולית. למה עזבו אותה? כי אמרו, מה אתם אומרים? לשנוא את עם ישראל? להתנגד לעם ישראל? אלוקים הפר את הברית עם עם ישראל? ניצחון ששת הימים מוכיח שאלוקים לא הפר את הברית עם עם ישראל. וזה גרם למיליארד אנשים לזנוח את האמונה בנצרות באופן הקתולי שלה. זה הכי שונא ישראל שלה. מה גרם? הניצחון. הניצחון גרם לנוצרים להתפכח מהאלילות הזאת. לא הם התפכחו לגמרי, התפכחו חלקית. אבל זה סוג של תהליך התפכחות. לא רק הם התפכחו. אני שמעתי מכמה אנשים,
שמלחמת ששת הימים גרמה להם לזנוח את ההתבוללות שלהם, לעלות לארץ ישראל. כך שיש שמות מוכרים, יש שמות פחות מוכרים. כולנו מכירים את אדלשטיין ואת שרנסקי ועוד עידן אודל, אבל זה באמת הייתה תנועה, אמר לי פעם הרב רובי פיירמן, זה הייתה תנועה שהאירה את כל יהדות רוסיה, ניצחון ששת הימים, כן? והאירה את כל הנוצרים ברוסיה. כלומר, תהליך המהפכה שהפילו את הקומוניזם בתשנ"ב, התחיל בששת הימים. כשהיהודים הרימו את הראש בגלל ניצחון צנחנים בכותל וחיילים בסיני, כן? וזה גרם ליהודים להרים את הראש, עד שבסוף הם פרקו את העול של הרוסיה הקומוניסטית ויצאו החוצה, וזה גרם לרוסים לפרוק את העול של הקומוניזם. אני בחיים לא ידעתי את זה, אבל הוא אמר, אני חייתי שם, גדלתי שם, אני מכיר את הלכי הרוח שם, וזה מה שקרה. זאת אומרת, אם נחזור להתחבר לקו של השיחה, כל התורה מלמדת אותנו, וכל חז"ל, ושלמה המלך מלמד אותנו, שניצחון הוא גורם קידוש השם ושינוי ערכי רוחני לא רק בך אלא בעולם כולו. ככל שהניצחון הוא יותר גדול, הוא גורם שינוי הרבה יותר משמעותי. כשהחיילים הולכים ונלחמים, בין אם הם ירא שמיים, בין אם הם פחות ירא שמיים, הם בסופו של דבר מקדשים את שמו הגדול של הקדוש ברוך הוא. לכן הם יוצאים לפני השם למלחמה, ולא רק לפני ישראל למלחמה. זה הדבר שצריך לזכור אותו. ניצחון זה קידוש השם. ניצחון גורם שינוי ערכים בכל העולם כולו. ניצחון גורם תיקון עולם מלכות שדי. לכן כתוב על מלך המשיח, וירד מים עד ים, מן הער עד אף שיער, הגמרא אומרת שהוא מושל בכיפה, כמו שלמה המלך. כן? לא מושל עריץ כמו נבוכדנצר, שמנצל את כולם, אלא כמו אברהם אבינו, שניצח את ארבעת המלכים, ולא לוקח מחוט ועד צרוך נעל. הוא לא מנצל, הוא לא ניצח את ארבעת המלכים בשביל לנצל את כולם כמו ארבעת המלכים. הוא מנצח אותם בשביל להטיב לעולם, לא בשביל להרע לעולם. אותו דבר מלך המשיח, הוא נשיא אלוקים אתה בתוכנו, אבל לא בשביל לקחת מהעולם, אלא בשביל לתת לעולם, אור באמונה, בקדושה, בתורה, ביראת שמיים, במעשים טובים וכו'. קיצור אחי ורעי, הניצחון זה דבר חיובי. והניצחון זה קדוש השם, והניצחון הוא גורם תיקון גדול, תיקון, תקן עליו מחוץ שעדיין. היא רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את חיילי עם ישראל לנצח ועוד לנצח, ולקדש את שמו הקדוש הקדוש ברוך הוא מאוד, ממזרח שמש עד מבואו, אמן ואמן. שאלות? יש שאלות? בבקשה. אוקראינה. מה? שאוקראינה התקיפו אותם, כולם באו לעזרתם. כולם באו לעזרתם, לא בגלל שהם היו מסכנים, בגלל שהם הבינו שאם רוסיה מנצחת את אוקראינה, אז פולין היא הבאה בתור, ואחר כך מדינות אחרות. התאווה של פוטין לשלוט, היא לא נקודתית באוקראינה. לכן הם פחדו, הם עצרו שם כיוון שהם יודעים שזה החזית של כל המערב. יש כאלה שמרחמים על מסכנים, זה נכון. יש בעולם את הכוח הזה של לרחם על מסכנים, כך היה בהקמת המדינה, רחמו עלינו כי אנחנו מסכנים. אבל הרחמים, ההצטרפות לעשירים היא הרבה יותר חזקה. אוהבי עשיר יותר רבים מאשר אוהבי אני. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, קצה הקדוש ברוך הוא זה קודם.